לכולם, אנחנו בניסוי של אטם שסתומים. כמו שאתם רואים כבר מרחנו חלקית מסביב, עדיין לא על הכל, את החומר הזה של ריינוסיל, של ויקטור היינץ. לא שהכי מאמין בו ביותר, אבל אנחנו עושים כאן, כמו שנאמר, סוג של ניסיון. אם הולכים עכשיו לקטע של החיבור עצמו, שעולה מלאה על הפלסטיק, הגומיה שהיא כבר בפנים, כמובן להקפיד על גומיה מקורית, וגם עליה אנחנו כמובן חייבים שעולה מלאה על הפלסטיק, הגומיה שהיא כבר בפנים, כמובן להקפיד על גומיה מקורית, וגם עליה אנחנו כמובן חייבים למרוח בכמות נדיבה מאוד, שוב פעם נדיבה מאוד, אחרת זה לא יעשה את העבודה, וכל מי ששם את איזשהו משהו דק כזה מסביב, לא יעשה לו את העבודה לעולם. חייב למלות מסביב לכל חור, גם בתוך אותו חור מלמעלה, וגם באופן נדיב, שיברוח לכל הצדדים, גם מכאן וגם מכאן, כדי שהתאמה תהיה מוחלטת. כי במכוניות האלה, יונדאי גץ, מי שיודע, מבין שזה בין המחלות היותר גדורות שלהם, הדבר הזה נוזל ונוזל בלי להפסיק, והגומיה בחיים לא תעצור את זה, גם אם תהיה אפילו פעמיים מקורית. זה לא מה שיעזור, חייבים חומר. נראה אחרי ששמו את החומר, עדיין לא לסגור, להמתין, לתת לחומר לתפוס, עדיין לא סוגר שום בורג, כרגע זה רק עם חומר עליו, כל הכיוונים טוב טוב טוב. כמו שאתם רואים, החומר קצת ברח, שזה מעולה, ככה צריך. וזהו. דגשים עיקריים, לשים לב היטב, שקודם כל לתת לחומר להיכנס פנימה ואז לא לסגור חזק, לסגור חלש, לבוא אחרי איזה שעה בערך, לתת עוד סגירה סופית, ואז החומר כבר מתחיל טיפה להתקשות, ואז הסגירה הרמטית לחלוטין. לעולם כבר לא תהיה נזילה. זה דגש חשוב. בהצלחה.